השנה הסתיים מחזור נוסף של פרויקט עיתונות שלום, בו נשות ואנשי מדיה ועיתונות לומדים על תפקידה של התקשורת בעיצוב המציאות שלנו בהקשר של הסכסוך. נמצאת איתי ורד אייל סלדינגר, יועצת סביבה ומרכזת תחום התקשורת של תנועת נשים עושות שלום. ורד, אין ספק שהתקשורת מזינה את הסכסוך. את חושבת שיש לה גם תפקיד בעיצוב חזון אופטימי לאזור שלנו? אני חושבת שקודם כל כן. אני לא יודעת אם התקשורת יש לה כוונת זדון להזין את הסכסוך, אבל אין ספק שזה מה שבעצם קורה, כשאנחנו נחשפים הרבה יותר לתכנים שהם קשורים באימות, בקונפליקט, את רוצים לראות דם, מה שנקרא, ואירועים קשים, ובהחלט מזין את אצלנו הצופים, את הצורך שלנו להזדהות עם הנרטיב שלנו, את הצד שלנו בכל דבר, בתור חברה בנשים עושות שלום, מרכזת התקשורת, אני רואה את הקושי לקדם תכנים שהם קצת שונים, שהם יותר מדברים על הבנה, על גישור, על דברים שהם תכנים שלומניים, אני הייתי קוראת להם. עם איזה חוויה את יצאת מהתוכנית, בעצם איזה ערך קיבלת? קיבלתי ערך כפול. נחשפנו גם יותר לעומק, לתכנים של הסכסוך, לנרטיבים השונים, היו לנו מפגשים מאוד עוצמתיים של שני הצדדים. אני בתור אחת שחשבתי שאני מכירה, גיליתי שאני יכולה להכיר הרבה יותר טוב לעומק, ואת הכאב ואת העוצמות שאנחנו לא נחשפים אליהם בדרך כלל. קיבלתי פה כלים מאוד משמעותיים בשביל איך להתחיל לעבוד בתחום, לעשות משהו בתחום הזה. התוכנית היא יוזמה משותפת של מדרשת אדם והטלוויזיה החברתית, ובמסגרת התוכנית אנחנו מלווים את המשתתפים בהפקת כתבה. ורד, אנחנו תכף נראה קטע מהכתבה שאת הכנת. נשמח אם תספרי לנו קצת איך היה לך להכין כתבת וידאו פעם ראשונה. אז קודם כל זה היה כיף. זה היה וגם מלמד, קיבלתי כאן את כל ההדרכה שהייתי צריכה, את כל התמיכה שהייתי צריכה, קיבלתי צלם שבא איתי, למדתי איך לעשות תחקיר, איך להכין שאלות, איך הכל, מההתחלה ממש הרגשתי שלקחתם אותי יד ביד. איזה יופי. על מה בחרת לעשות את הכתבה שלך? הנושא הוא על קבוצת נשים בגליל המערבי, ערביות ויהודיות, הן קוראות לעצמן קבוצת נעימה, נשים ערביות ויהודיות מקדמות השותפות, ונפגשות, מפגשות כל שבועיים, זה לא משהו אקראי, זה כל שבועיים, לכל מיני פעילויות ושיחות, חלק מזה יותר חברתי, חלק מזה יותר דגש על תכנים ולימודים, וממשיכות בזה כבר 4.5 שנים. נשמע מדהים. בואו נראה קטע מהכתבה. רציתי לשמוע גם איך הן מתמודדות עם המטענים וההתנסויות של כל אחת, עם הנרטיבים האישיים, עם הכאב, מה קורה אחרי אירועי אלימות. כל האירועים שעברו עלינו, אנחנו פשוט דיברנו עליהם. זה לא הזיק וזה להפך, זה יותר ויותר חיזק אותנו ונתן לנו להיות ביחד. תמיד דיברנו על הכאב של האנשים, גם של הנפגעים וגם של המפגעים. אנחנו לא רק שנשב ונדבר ולאכול וזה, אבל אנחנו גם צריכים לשים על הפצע שלנו, לרבות את הפצע. הפצע, שכל אחד יש בפנים משהו שיש לו פצע בפנים, והוא כאילו רק סותם את זה ככה, שאף אחד לא יראה את זה. אנחנו מאוד זהירות. לאן זה הולך? עד כמה אנחנו נכנסים לזה? לא נגענו בקונפליקט, בנרטיבים השונים עד הסוף. פעם דיברנו על עצי זית, זה היה בט"ו בשבט אחד. דיברנו בזוגות. שמעתי את הסיפור שאני מספרת לך עכשיו מהערבייה, שהיא אמרה, היא מדברת אליי על העצי זית, אבל העצי זית האלו היו שייכים לאנשים אחרים, והיא בכלל לא התייחסה לזה. היא אמרה לנו את זה אחר כך, כשהיא הרגישה יותר בטוחה, שידעה שאנחנו נוכל להכיל את זה. ורד, תודה רבה שהיית איתנו. בבקשה, ותודה לכם על ההזדמנות שקיבלתי פה. את הכתבה המלאה אפשר לראות באתר של הטלוויזיה החברתית. סטודנטים בתחום המדיה וגם מי שכבר עוסקים בתחום מוזמנים להגיש מועמדות למחזור הבא של התוכנית שיתחיל במרץ 2020. כל הפרטים באתרים של הטלוויזיה החברתית ומדרשת אדם.